שאחרי ההפיכה בסוריה נכנסת לשלב חדש. מדינות האזור נאבקות על השליטה במסדרונות הסחר והתשתיות האסטרטגיות. אחת המדינות שכבר פועלת בשטח היא איחוד האמירויות, שבאמצעות חברה שבשליטתה השקיעה $800 מיליון בחוזה ל-30 שנים בעיר הנמל טרטוס. על המשמעויות הכלכליות והזווית הישראלית של המהלך נרחיב עם דוקטור אהוד גונן, מרצה ללוגיסטיקה במכללת עמק יזרעאל וחוקר במרכז מדיניות ואסטרטגיה ימית באוניברסיטת חיפה. שלום לך. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. אז ראשית תן לנו קצת רקע עבור מי שלא מכיר, סיפור מורכב יחסית. כן, הנמל בטרטוס הוא סיפור מורכב, התחיל בנוכחות רוסית בימיו של אסד. הרוסים תמכו באסד, ממש תמיכה פיזית, לחמו בשבילו מול המורדים, ובתמורה קיבלו דריסת רגל בים התיכון, מה שרוסיה תמיד רוצה וצריכה לאור הנמלים הקפואים בצפון והמיצרים הטורקים שמפריעים לתנועת ספנות צבאית רוסית. ועם התחלפות המשטר שם, כמובן שהחוזה מול הרוסים בוטל, ונכנסה חברה אמירתית. אפשר לראות את ההשקעה הזאת כאיזושהי הבעת אמון של האמירתים, אולי גם של חלק נוסף מהקהילה הבינלאומית במשטר החדש בסוריה. אנחנו רואים הרבה מאוד בעיות שם, חוסר יציבות, מול הדרוזים כמובן, קרוב אלינו מול הכורדים וכדומה, אבל נראה שהקהילה הבינלאומית בהובלת ארצות הברית רוצה לייצב את המצב בטורקיה, תומכת במשטר החדש, וכחלק מזה יש צפי לצמיחה כלכלית במדינה, שנמל כמובן זה אחד המפתחות לסוג כזה של צמיחה. כן, אז בואו נדבר באמת על הקמת המסדרון היבשתי. מה זה אומר והאם המשמעות היא שבעצם ישראל נשארת בחוץ? הייתי עוד נזהר לקפוץ לכאלה מסקנות. אני חושב שההשקעה האירופית בסוריה היא קודם כל לטובת הכלכלה הסורית המתפתחת. יש שם הזדמנות עסקית גדולה מאוד מבחינתה, מדינה מרכזית מאוד בעולם הערבי, אחרי 15 שנים של מלחמת אזרחים, לא שלפני זה המצב שם היה כל כך טוב מבחינה לוגיסטית, ויש שם הרבה מאוד פוטנציאל. בשלב השני, אולי מרחק יותר גדול עם השנים קדימה, מדובר באמת על מסדרונות יבשתיים שיחצו את מזרח התיכון, מהאוקיינוס ההודי בעצם, מפרץ הערבי, מפרץ הפרסי, הים הערבי, אל עבר הים התיכון. כאשר נמל חיפה כמובן הוא אחד מהמוצאות של המסדרונות האלה. וכנגד זה יש מה שנקרא היום בספרות מלחמת המסדרונות. כל מדינה, כל אזור רוצה להעביר את מסדרונות הסחר דרכו כדי ליהנות ייצור השירותים, כדי ליהנות מהמנוף הגיאו-אסטרטגי שסחר כל כך משמעותי שעובר דרכך נותן לך אל מול הקהילה הבינלאומית. ויש איזשהו מאבק בין מסדרונות סחר שיוצאים הודו דרך עיראק וסוריה, דרך איראן אפילו לכיוון רוסיה, וגם דרך ערב הסעודית, ירדן וישראל. כמובן שמצרים היא מעורבת פה, כיום הסחר עובר ברובו דרך תעלת סואץ, ככה שיש פה באמת איזשהו שינוי גיאו-אסטרטגי גדול מאוד במפה הלוגיסטית, כאשר ההשקעה האמירתית הזאת היא חלק מהסיפור כמובן. כן, וזה בהחלט משנה גם את מאזן כוחות הסחר באזור, במזרח התיכון, במיוחד מול נמלי ישראל כמו נמל חיפה. נכון, נמל חיפה, בעצם במפרץ חיפה פועלים 3 נמלים, אחד מהם סיני של SIPG, והשני, נמל חיפה הוותיק, שהוקם על ידי הבריטים בשנות ה-30, מופעל על ידי חברת הדני מהודו. ורק הגיוני שסחר שיוצא מהודו יעבור דרך נמל הודי בדרכו לאירופה. כלומר, נמל חיפה, נמל של הדני, הוא כמובן איזשהו עוגן מאוד מאוד מרכזי במסדרון הסחר הזה שנקרא איימק, שמחבר בין הודו לאירופה, כאשר המזרח התיכון בעצם באמצע. אפשר להגיד שבחיפה, אני מדבר כרגע בחיפה, כן? עיר נעימה ונחמדה, אבל לא כל כך על מפת הגיאו-אסטרטגיה האזורית. פתאום מצא את עצמה באיזשהו מאבק בין ההודים לבין הסינים, כאשר מסדרונות סחר כל כך מרכזיים עוברים דרכה, באמת תקופה מעניינת. כן. השאלה היא גם איך ההשקעה האמירתית בסוריה, שהיא גם כוללת ביטול החוזה הרוסי, האם זה לא מעיד על איזשהו גיוון סיכונים, אפשר לומר, מצד איחוד האמירויות? כן, בהחלט, בהחלט. איחוד האמירויות הוא שחקן שמשחק בחזיתות רבות, בוא נגיד, יש השקעות של DP, זה אחת מחברות הקונטיינרים טרמינל הגדולות בעולם, יש לה השקעות בארצות הברית, באירופה, במזרח,
ועכשיו גם בסוריה, כלומר בפירוש משחקת בכל החליטות של מפת הסחר, והיא שחקן מרכזי מאוד בסחר עולמי. אז בפירוש יש פה איזשהו גיוון, ככה שלא מדובר על משהו שמוציא את ישראל מאיזשהו מסדרון עתידי, גם המסדרון העתידי שיעבור דרך ישראל. יש עוד כמה מאות קילומטרים של מסילות ברזל שצריך לסלול בירדן, קצת בצפון מערב ערב הסעודית, ככה שזה לא משהו שהולך להיות מחר בבוקר. והם בהחלט מגוונים את הסיכונים שלהם ואת ההכנסות שלהם. מצד שני, אנחנו צריכים לדאוג כמדינה שלפחות חלק מאותו סחר עתידי יעבור דרכנו, כדי שנזכה לדברים שבאים עם הסחר הזה, גם כייצוא שירותים ישראל, גם כאיזשהו מנוף גיאו-אסטרטגי. אני חושב שהדבר החשוב ביותר כרגע עבורנו כמדינה זה להצטרף לאותה הצהרה שנעשתה במפגש ה-G20 בהודו, כחודש לפני המלחמה, שבעצם מכריזה על המסדרון הזה ולהיות חלק מהמסדרון בצורה רשמית, וזה איזושהי התחלה שתאפשר לנו להשתלב בהמשך בהשקעות הלוגיסטיות המאוד גדולות שצפויות כאן. בואו נדבר גם קצת על לוחות הזמנים, מתי זה צפוי לקרות, ומה הממשלה צריכה לעשות כדי שבאמת ישראל לא תישאר בחוץ ובאמת תהיה חלק מהמסדרון היבשתי הזה. כן, אז לוחות הזמנים, כמו שאמרתי, הם ארוכים, כן? בעצם מדובר על איזשהו מסדרון שחוצה מהאוקיינוס הודו לכיוון ישראל. דרך אגב, היו הרבה מאוד ניסיונות כאלה, אפשר להגיד שקצ"א זה איזשהו סוג של קו צינור הנפט מאילת לאשקלון, יכול להשתלב תוך כזה דבר, כלומר חיבור בין האוקיינוס ההודי לים התיכון. פה מדובר גם על מסדרונות שבעיקר ייהנו בהם רכבות, כאשר לצד מסילת הברזל יהיו צינורות של אנרגיה, או אולי בעתיד גם מימן ותקשורת, כך שמדובר על פרויקט תשתית עצום. בצד המערבי, בצד המזרחי שלו, יש תשתית מספקת באזור האמירויות, באזור המזרחי של ערב הסעודית, אבל ככל שזזים מערבה לתוך מדבריות ערב הסעודית ובתוך ירדן, למעשה אין כמעט שום תשתית שיכולה לתמוך בכזה דבר, ובצד הישראלי יש רכבת עד בית שאן, ויש לנו מסילת רכבות ונמלים מאוד מפותחים. ככה שיש איזשהו פער של כ-200 קילומטר פלוס של מסילות שצריך לסלול בירדן, בערב הסעודית, על מנת לחבר את הדבר הזה, זה ייקח זמן. מעבר לתשתית הפיזית, יש תשתית הסכמית. צריך לראות איך מכולה שיוצאת מצד אחד, מגיעה לצד שני בלי שפתחו אותה, כאשר המסמכים עוברים ממקום למקום. הביטחון כמובן זה משהו מאוד מאוד משמעותי שצריך לפקח עליו. ככה שיש פה רבדים שונים של שיתוף שצריך לעשות, החל מהשיתוף הפיזי של הרכבות, דרך שיתוף במערכות של סחר, החלפת מידע, בנקאות, פתרון סכסוכים, יש פה הרבה מאוד אלמנטים שצריך לעשות. אני חושב שהמדינה מכירה בחשיבות של מסדרון הסחר הזה ופועלים, על מנת שנשתלב בו. מדובר, אני חושב, קודם כל להיכנס להצהרה של G20, ואחר כך לראות איך אנחנו מעורבים בהשקעות העתידיות כדי שהם יעברו באמת דרכנו. מן הסתם זה ישפיע מאוד על הייצוא הישראלי, במיוחד בתחומי הטכנולוגיה והאנרגיה, אם וכאשר זה יוקם. כן, בהחלט. ייצוא ישראלי מזרחה לכיוון האמירויות, כמובן שזה דרך מאוד מאוד זולה ומהירה, יותר מהירה מהנתיב הימי. אבל אני חושב שעיקר הסיפור פה זה דווקא יבוא מהמזרח, שיכול להגיע אלינו בזמנים יותר קצרים. יש שחקנים אחרים כמו ירדן, שעבורם זה ממש קריטי, גיצול מוצא לים התיכון, יבוא של מוצרים חקלאיים, כך שיש פה גם אינטרס אזורי של חלק מהמדינות להשתלב בכזה דבר. אני חושב שעבורנו מדובר בכמה רבדים, כמו שאמרתי קודם כל ייצוא שירותים, תמלוגים לנמלים, תמלוגים לרכבת ישראל וכדומה, ולאחר מכן גם שירות למשק עבור חלק מהמוצרים בייצוא מזרחה, בעיקר חושב בלוחות הזמנים היותר קצרים, פחות בעלויות. הובלה יבשתית היא בדרך כלל יותר יקרה מאשר הובלה ימית. כן. אז בעצם הזכרת כאן את נושא היבוא, אז זה יכול להוזיל לנו את מחירי המוצרים שאנחנו מייבאים מהמזרח. כן, אני חושב שכן, אם כי צריך לשים את הדברים בפרופורציות. בסך הכל עלויות ההובלה בדרך כלל הם חלק די קטן מעלויות המוצר עצמו, ממש אחוזים בודדים, לפעמים אפילו פחות מזה.
בתוך מכולה שעולה, אני יודע, $2,000-3,000 להביא אותה מהמזרח, אפשר להכניס עשרות רבות של מוצרי חשמל, אלפי פריטי לבוש, ככה שאם עושים את החלוקה, כמה עולה ההובלה מתוך המחיר היחסי של המוצר, זה לא משהו שהוא כל כך משמעותי. עם זאת, כל סנט נחשב, כן, וגם הפחתה בלוחות הזמנים, יש לה משמעות כספית, ככה שבהחלט בסופו של דבר יש פה יתרון למשק הישראלי, ללא ספק. דוקטור אהוד גונן, תודה רבה. תודה. תודה רבה לך, להתראות. ולקראת סיום השעה